פרופסור עופר אמיר, קלינאי תקשורת, אתה היום תספר לנו מה הערך המוסף של שאלונים באבחון קול. השאלה הראשונה היא, למה בכלל להשתמש בשאלונים? מה בעצם הם בודקים? שאלונים של הערכת קול, שאלונים עצמיים, בעצם נועדו לתת לנו מידע על איך הבן אדם מרגיש לגבי הקול שלו. מה שהייתי רוצה לשאול את הבן אדם זה בעצם איך אתה מרגיש, איך אתה. אבל אנחנו למדנו לאורך השנים שכששואלים אנשים את השאלה הזאת, התשובה שלהם יכולה להיות לא מהימנה, יכולה להיות מושפעת מהרבה דברים. אנחנו יודעים למשל שגברים ונשים עונים על השאלה הזאת אחרת, שמבוגרים וצעירים או ילדים עונים על זה אחרת. אז לשאול את זה רק בצורה כזאת עלול ליצור הרבה הטיות, ולכן עברו לעבודה עם שאלונים. שאלונים נותנים לנו מידע יותר מדויק על איך הבן אדם מרגיש לגבי הקול שלו. בעצם הוא עונה על רשימה ארוכה של שאלות, בין 10 ל-30 שאלות, תלוי בשאלון, ומזה אנחנו יכולים לקבל ציון שמספר לנו איך הבן אדם מרגיש לגבי הקול שלו, והתשובה הזאת היא מהימנה. התשובה בשאלונים האלה היא אותו דבר אצל גברים, נשים, יהודים, ערבים, צעירים, מבוגרים, בכל התרבויות. חשוב לזכור שהערכה של המגבלה הקולית, הערכה באמצעות שאלונים, לא עומדת בפני עצמה. זה חלק מהערכה הרב-מימדית של הפרעת הקול. יש לה מימד תפיסתי, מימד שמיעתי, מימד אקוסטי, מימד רפואי, מימד אישי, והשאלונים נועדו לפתוח לנו חלון לתוך איך שהבן אדם עצמו מרגיש, לתוך חוויה פרטית של הבן אדם, וצריך לזכור שזה חלק מתמונה רב-מימדית גדולה של הערכת הקול המלאה. איזה שאלונים יש? אז האמת שיש כבר היום מגוון מאוד גדול של שאלונים. השאלון הכי מקובל זה שאלון ה-VHI, זה שאלון של 30 שאלות שמיועד למבוגרים, שבעצם נותן לנו מידע על איך הבן אדם מרגיש לגבי הקול שלו. אנחנו קוראים לזה המגבלה הקולית שהבן אדם חווה. יש גרסה מקוצרת של השאלון הזה, שהוא כולל 10 שאלות. זו גרסה יותר קצרה כמובן, מתאימה יותר לשימוש בקליניקה. עכשיו אצל ילדים יש לנו סיפור, מכיוון שבספרות המקצועית מקובל להניח שילדים לא נותנים מידע רפואי בצורה מהימנה, ולכן ראוי לשאול את ההורים ולא לשאול את הילדים. אז באמת פותח שאלון בעולם שקוראים לו PVHI, Pediatric VHI, זה שאלון שההורים של הילד הצרוד ממלאים עבור הילד שלהם. הם עונים בעצם איך הם חושבים שהילד שלהם מרגיש. לאחרונה ממש אנחנו פרסמנו שאלון חדש שקוראים לו CVQ, Children Voice Questionnaire, שמנסה לשבור את התפיסה הזאת, וזו פעם הראשונה בעולם שפותח שאלון כזה, שפונים אל הילדים עצמם, ולשמחתי ראינו שהילדים יכולים לענות בצורה מאוד מהימנה כבר מגיל צעיר, כבר מכיתה א' או ב', ולתת לנו מידע מאוד מדויק. שאלון שיש בו 18 שאלות, הוא מאוד מאוד שימושי. יש לנו שאלון מיוחד לזמרים, שזה Singers VHI, שמתייחס לדברים הספציפיים שאופיינים לזמרים. יש לנו שאלון לנשים טרנסיות, שבודק את הקול שלהם. יש מגוון מאוד מאוד רחב של שאלונים שכל אחד מתאים לאוכלוסייה ספציפית ולתנאים ספציפיים. אז בסוף הסרטון אנחנו נוסיף גם ברקוד שאפשר לסרוק ולהגיע ישירות לשאלונים. מה אתה עושה במקרה שיש פער בין מה שאתה הערכת כקלינאי תקשורת באוזן שלך, לבין התוצאה של השאלון והתחושות של המטופל שמגיע אליך? השאלון מיועד לתת לנו מידע על איך הבן אדם מרגיש לגבי הקול שלו. השאלון לא נועד להגיד אם הבן אדם צרוד או לא צרוד, אם יש לו פתולוגיה או אין לו פתולוגיה, אלא איך הוא מרגיש. אז זה מאוד יכול להיות מצב שהבן אדם ידווח על בעיה משמעותית, זאת אומרת הוא יקבל ציון גבוה בשאלון, ובאוזן שלי כמטפל אני לא ארגיש שיש בעיה חמורה כזאת. אני חושב שהדבר הזה הוא חשוב מאוד, וזה כלי בעצם שפותח לי איזשהו חלון קטן לתוך הנפש של הבן אדם הצרוד. אז אני חושב שכשהבן אדם מדווח לי על בעיית קול משמעותית בשאלון, הוא מדווח שיש ציון גבוה, ואני לא מרגיש את הבעיה הזאת, זה אומר שהבן אדם מאוד מוטרד, ואני צריך לתת לו מענה דווקא מהכיוון האישי, התקשורתי, הפסיכולוגי אולי. בדרך כלל בחדר הטיפול נוכל לתת לזה מענה. במקרים קיצוניים נצטרך אולי להפנות אותו למקום חיצוני אחר. כמובן שגם האפשרות ההפוכה יכולה להיות. יכול להיות למצב שאני מתרשם מהפרעת קול מאוד מאוד קשה, והבן אדם עצמו מדווח שהוא לא מוטרד מבעיית הקול. זה אומר קודם כל משמח שהוא לא מוטרד ולא סובל, אז ברמה הבין אישית זה נחמד. ברמה של המודעות העצמית אולי יש לנו בעיה. אנחנו פוגשים את זה הרבה פעמים אצל ילדים, שאנחנו מתרשמים מבעיה, ההורים מדווחים לנו על בעיה, המורה מדווחת על בעיה, והילד הזה אומר, אין לי שום בעיה, הכל בסדר, ככה אני נשמע מאז ומעולם. אז זה נותן לנו מידע, וזה אומר שצריך לפתח את המודעות של הילד, ולשפר את הצורה שבה הוא מסתכל על הקול שלו, או לחלופין ליהנות מזה שהילד לא מוטרד מהבעיה שלו, ולפעמים גם זה בסדר.